משפחת לאופר, תודה רבה על הסופט שלי, פינקתם. תודה רבה, מאוד יעזור לנו בחורף הקר פה, בעמדות, אשריכם. תודה רבה משפחת לאופר היקרה על הסופט שלי, שזה תרמתם לנו, ככה שבקור שלנו נוכל לשמור ולא נקפה מקור. זה ממש עוזר לנו, אוהבים אתכם ומעריכים, תודה. משפחת לאופר, תודה רבה על המעילים החמים שלכם שהענקתם לנו. אנחנו כאן באזור מאוד גבוה, באזור מאוד קר, המעילים האלה מצוינים. אפילו יש לנו כאן כיסים שאפשר להכניס את היד כאן בשמירה. תודה רבה ממש. תזכו למצוות, עם ישראל חי, תודה רבה. Hi, my name is Yuda. I'm part of the team tasked with protecting Ofra. We wanted to say thank you for your donation. We'll put it to good use, and we appreciate it very much. Am Yisrael Chai! Am Yisrael Chai! לעורך דין שמואל קספר, תודה רבה על תרומת הציוד לחופשים לצוות הגמר עופרה. עם ישראל חי! עם ישראל חי! Hey Laufer family, thank you very much for this amazing soft shell. It warms the heart and the body in this very, very cold winter. Thank you. תודה רבה למשפחת לאופר על החיבוק החם שנתתם לנו לחיילי הגמר פה בגבעת אסף. אנחנו ממש מודים לכם. באמת המזג האוויר והאויבים שלנו פה קיצוניים. אז ממש תודה וחנוכה שמח. תודה רבה למשפחת לאופר על התרומה של המעילים, לחמם אותנו בלילות הקרים של החורף. ממש ממש תודה ותזכו למצוות חג שמח. משפחת לאופר היקרה, תודה רבה שאתם מחממים אותנו בחורף הקר פה בגבעת אסף. אנחנו נלחמים, שומרים, מתאמצים ואתם איתנו בלב כל הזמן. תודה רבה.